ריקי קיטרו, כאן ברדיו חיפה. למה, איך מזהים, איך מונעים, איך מצילים את הילדים, ילדות, נשים מהפרעות האכילה? על זה התוכנית הזאת מוקדשת לנושא הזה, ואנחנו היינו קודם עם יעל שהגיעה למצב שיכלה מה שנראה כמו כדור פלאפל במשך יום שלם. היא בת 20, היא נראית כמו בת 12, והיא איתנו פה והסכימה לדבר על המחלה הנוראית בעיניי. אנחנו כבר נחזור אלייך וללימור מומחית לתזונה, ונעבור לכאן לך שאלות כמו שביקשתי לי, אבל אנחנו נענה גם למאזינים שלנו, ולפני הכל אני רוצה להעלות את דוקטור דיין יוסף. דוקטור יוסף? צהריים טובים. צהריים מצוינים, מה שלומך? שבח לאל. אתה מומחה לרפואה פנימית ומתמחה בטיפול בהפרעות אכילה? נכון. אני פחות מתעסק במה אוכלים, ומתעסק הרבה יותר באיך אוכלים, ולפי תפיסת עולמי זה הרבה יותר חשוב. אנחנו נותנים לך את הבמה. תראי, הבעיה המרכזית לדעתי עם האוכל זה שתינוק נולד משום מה, כמו כל בעל חיים, הוא נולד עם אינסטינקטים. כן. האינסטינקטים שהוא נולד איתם זה אינסטינקטים שהם טבועים בו בתוכו, אבל איפשהו במהלך הינקות ילדות הקטנים, להערכתי החברה וההורים וסבא וסבתא מקלקלים. ובואי ניתן לך דוגמה. ההבסה במשך הזמן, חד משמעית. ילד שאוכל אז הוא ילד בריא, ילד שבולע. נכון, עד לא מזמן הסיסמה הייתה להניק כמה פעמים שרוצים, או שכל פעם כשילד בוכה לתקוע לו ציצי לפה, להשתיק אותו. נכון. זה אחד. שניים, ופה מתחילה להתפתח העניין של הכמות. כלומר, הכמות היא פשוט מדהימה. אני פשוט מסתכל גם על אנשים מבוגרים היום, איזה כמויות של מזון הם אוכלים. היא פי כמה לפעמים, פי 6, פי 7, פי 8 מכמות שבאופן נורמלי אדם צריך לאכול. כן. הנקודה הנוספת, והיא לדעתי יותר חשובה, זה אנחנו אוכלים מהר מדי. את יודעת, בבתים רבים יש תחרות מי גומר ראשון את האוכל. אתה מדבר בעצם כרגע על ההבחנה שלך בתור רופא, על הקטע של נורמות התנהגות בעולם המודרני. נכון. הקטע של שפע, אין לך מה לעשות, הנורמות, אתה הולך למסעדות. זה פעם, את יודעת, פעם היו אנשים אוכלים כדי לחיות, והיום הם חיים כדי לאכול. היום אין מצב שאת הולכת לסרט בשביל לראות סרט. לא, אתה צריך לפני זה גם את הפופקורן, את החטיפים, קצת גלידה. רגע, סדרו לך מושבים מיוחדים. שיהיה להם גם שתייה. נכון, עם אופציה לשים אוכל, כך שלא תשתעממי בזמן הסרט, חס וחלילה, תלעשי. אז עכשיו, אם היו לו עשים לאט, תביני, תהליך העיכול, כל התהליך של העיכול המעיים זה ייצור מאוד מורכב, זה תהליך של סרט נע שמתחיל בפה, ונמשך איזה 6-7 מטר עד לפי הטבעת. עכשיו, לכל אחד מהשלבים יש חשיבות. הרמב"ם אמר, יש ללעוס את המזון כמספר השיניים בפה. עכשיו, הוא לא אמר את זה סתם. לעיסה איטית וטובה של האוכל, מרסקת אותו, וגורמת להפרשת כמות ענק של רוק, שלמעשה עוטפת את המזון. רק לסבר את האוזן, היחס בין נפח האוכל לנפח מיצי העיכול הוא 1:1. אוקיי. רוב האנשים שאני מכיר אוכלים מהר מדי, ובנוסף לזה... אין להם את ההזדמנות עם הרוק, ואז בעצם יש לך תחושה של... מה? לא, אז ברגע שאת אוכלת מהר מדי, את אוכלת הרבה מדי. כי את לא מספיקה לסבוע, למעשה אנשים לא יודעים מה זה סובה. אבל הבעיה היא לא רק זאת, גברתי. אנשים גם שותים תוך כדי הלעיסה המהירה, והשתייה תוך כדי זה מדללת את מיצי העיכול. כלומר, נוצר מצב שמלכתחילה כל התהליך העיכולי הוא הרבה יותר איטי. אנשים מרגישים לאות, מרגישים נפיחות, מרגישים גזים, מרגישים הרבה הרגשות שהם לא תוצאה בכלל של מה הם אכלו, אלא איך הם אכלו. עכשיו, איך אנחנו מחברים את כל מה שאמרת מבחינת תורת אכילה, נורמות אכילה בעולם המודרני, השבע לכאורה, עם אוכל שיש מלחמה בין אורגני לבין... צריך ללמד את זה בבית ספר. לא ייתכן מצב שיש הפסקת אוכל לילדים ומורה, שיש להם רבע שעה הפסקה, היא לוקחת 5 דקות מסוף ההפסקה, והם צריכים לאכול תוך כדי ריצה למטה במדרגות. זה אחד, אבל מבחינתך? מבחינתי, הכל עניין של חינוך. ברור. אם אנחנו מלמדים ילדים מגיל צעיר שיש משמעות רבה לאכילה איטית, והפרס יינתן למי שגומר האחרון את האוכל, הרווחנו. אם אנחנו מלמדים את הילדים שלא שמים שתייה על השולחן ולא שותים תוך כדי אוכל, הרווחנו. אם מלמדים את הילדים שיש לאכול 3-4 ארוחות מסודרות ביום וכלום ביניהם,
ולא כל הזמן לנשנש. זאת אומרת שכל חברות החטיפים עכשיו ששומעות אותך והמזון והשתייה יכולים לצאת נגדך עכשיו? למה שישתו? אבל שישתו בין הארוחות. אבל אף אחד לא מלמד, אתה יודע שגם לא מלמדים בבית הספר להיות בן אדם, מלמדים אותך, בית הספר מלמד אותך מתמטיקה, אנגלית, הוא לא מלמד אותך, לא ואהבת לרעך כמוך, לא איך להתייחס, ואף אחד לא מלמד אף אחד להיות הורה. אבל את צודקת, חד משמעית, להיות הורה, להיות בעל, לא מלמדים. אתה יודע, אגב, אחד הדברים, אני לא רופאה, אני בסך הכל מחשבה לא קונבנציונלית, אבל אני בהחלט בוגרת דברים, אני רוצה לראות איך אתה מחבר את הטיפול שלך, כי כל מילה היא חשובה בתוכנית הזו שהקדשנו לנושא לדעתי כל כך חשוב. בעצם אנחנו מדברים פה על איזשהו קטע של תהליך של אכילה עצמית בנושא של האנורקסיה הבולימיה. נכון. אוקיי? נכון. עכשיו, מה אתה בעצם רואה בעולם הזה? אתה בא, אתה מסתכל בתמונות, זה חלק שאנחנו נדבר עליהם דברים גם אחר כך. אתה רואה נשים שבדרך כלל הנורמות הן יפהפיות, רזות וחטובות, ואז מכיוון שרוב האנשים הם כאלה, הכל נורמלי בעולם. כן, אבל שוב, את רואה, את מפרצת לדלת פתוחה. לא התפרצתי, דיברתי. ממש לא. לשם שינוי לא התפרצתי, אמרתי. ואגב, תראה, אני אגיד לך משהו, ממש כאילו אחד הדברים... אבל יש בעיה איתך, את יותר אומרת מי נותנת לדבר. לא, אז דבר, נתתי לך הרבה לדבר, אתה לא מבין כמה אפילו. טוב, אז בסדר, פעם באה אני אראיין אותך. יאללה, בסדר, אין בעיה. אין שום בעיה. לא, אני רציתי לך משהו בעניין השיניים, אבל בוא תגיד לי איך אתה מטפל בהפרעות אכילה, אני אספר אחר כך על השיניים. תראי, הדרך שלי לטפל בהפרעות האכילה, לדעתי הפרעות אכילה זאת מחלה. ועל זה אין ביקוח. היא מזוהה כמחלה, לא? זה לא לדעתך. כמו השמנת יתר, שאני כבר 30 שנה צועק זאת מחלה, ורק לאחרונה הסכימו שזאת מחלה. גוואלד. חד משמעית. היום קראנו שעיריית תל אביב יצאה כנגד הנושא של השומן. איך היא יכולה לצאת כנגד? היא צריכה לעלות את הארנונות של המסעדות פי 6. חבל לך על הזמן, חבל לך. הדבר שהכי עובד זה מסעדה, איך יסגרו את זה? נכון. נו. אז שוב, שתביני, הרי זה תרבות, זה חברה וזה הכל, אבל חייבים לסגל כללים התנהגותיים. אני מנסה מתחילת השיחה להגיד אותם. אני מאמין שצריך לאכול לאט. צריך להקפיד על 4-5 שעות שלא לאכול, אלא רק לשתות בין ארוחה לארוחה. אני חושב שצריך להקפיד ברגע שאוכלים לאט ולועשים היטב, לשים לב מה קורה בגוף ולהפסיק לאכול, לא בגלל שנשאר אוכל בצלחת, אלא ברגע שאתה מרגיש את ההרגשה הראשונה של סובה. הרי סובה לא בא תוך כדי אוכל, הוא בא אחר כך. אבל אם אתה אוכל כמו משוגע מהר, אז באיזשהו מקום אתה לא מרגיש את הסוף, אז אתה אוכל כמה ששמו לך בצלחת או מתחיל לחטוף מצלחות של אחרים. כל הנשנושים האלה באמצע זה דברים רעים ביותר. אני רוצה לשאול אותך שאלה לפני שנגיד לך יפה שלום, לא בגלל שלא נעמה לי שיחתך, כי יש לנו הרבה אנשים באולפן, ואני אשמח לארח אותך בתוכנית אחרת גם, כי התוכנית שלי מוקדשת בקטע של מלחמה כנגד התופעות האלה בצורה שאני עובדת. אתה בעצם אומר לי כרגע כללים של עשה ותרבות, ואגב, הייתה לי אישה בזמנו שהייתה אצלי, היא אמרה שאמא שלה לימדה לאכול חבלים. חבל לזרוק, חבל לשים, וזה מה שהם לימדו לאכול. אנחנו אכלנו חבלים, ככה היא אמרה. נכון. עכשיו, אתה בעצם מטפל... אני למדתי הומאופתיה באנגליה, וגרתי אצל איזה משפחה. ואחרי 3 ימים הם דפקו לי בדלת ואמרו לי, תקשיב דוקטור, אצלנו נהוג לפתוח את המקרר רק 3 פעמים ביום. הבנת? עכשיו, זה תרבות שבחול קיימת. היא הולכת ומתקלקלת, אבל בחול היא קיימת. אתה יודעת למה האיטלקים רזים למרות שהם אוכלים המון פסטה? נו. כי הם אוכלים לאט. טוב, עד שתקל אחד המקרונים, ייקח להם זמן. בדיוק ככה. רק רגע, דיברנו על כאלה של בעצם כללי האכילה, נתת לי הרצאה איך אני לא מדברת, לא נתת לך מספיק זמן. דיברת על הרוק שעוטף את האוכל אם לא עשים אותו, דיברת על הרמב"ם שאמר איך לא עשים את האוכל כמו שצריך, אבל לא אמרת לי בכאלה של ההפרעות אכילה מבחינתך, זה מה שאתה אומר, איך אתה מאבחן אם יש לך טיפ מיוחד, אתה מבחינתך לפני שאני אגיד לך יפה שלום. תראי, אתה אומר בוא נמנע את זה מההתחלה, אנחנו נחנך אותם, כמו שלמלמדים אנגלית בגיל צעיר יותר, כמו אולי נהיגה שיש מלחמה עם הנושא, או ללמד את הילד לשחות ואז יש לו כלים. אבל אנחנו מדברים על מצב נתון. מה תפיסת העולם שלי כרופא ותביני איך אני מטפל בהפרעות אכילה? אני לא מטפל במחלה, אני מטפל בגורמים. בחולה. אוקיי. כלומר, קשה מאוד לבוא ולתת תשובה אחת מוסמכת איך מטפלים בכל הפרעות האכילה. ברגע שמגיע מישהי או מישהו עם הפרעת אכילה, אני חייב לשבת איתם שעה-שעתיים ולהבין איפה הבעיה. כי הבעיה אצל A היא לא כמו אצל B ולא כמו אצל C, ונכנסים אותם כולם לתחת כותרת וקוראים להם בולמיה או אנורקסיה. אז אתה לוקח פרח ומטפל באופן אינדיבידואלי. משמעית, וזו רפואה אמיתית. אוקיי, עכשיו רק לפני, אני אגיד לך תודה רבה. אתה יודע, בארצות הברית, הראו באחד הכתבות שהראו על האתרים המתועבים האלה ועל ההפרעות, הראו תופעה שרופאים הולכים היום לבית הבנות. אתה מכיר את זה?
כן? שמעתי שאצלכם בחיפה מלמדים את הרופאים קרבות מגע על מנת שילמדו להתגונן נגד החולים שתוקפים אותם. בואו, אנחנו תכף נדבר עליכם עוד מעט, גמרנו עכשיו, בזה סיימת עכשיו, להתראות, תודה רבה. אנחנו מלמדים אותם קרב מגע, להתראות, דוקטור דיין יוסף, תודה רבה לך. ביי ביי.